אדם הולך לטול ידיים לסעודה. אז צריך לקחת נטלה, זה כלי, עם שתי ידיות או ידית אחת, שמכיל רביעית וממלא אותו מים. צריך לדאוג שהידיים יהיו יבשות לפני שהוא נוטל ידיים, וגם הידיות יהיו יבשות. ואז הוא נוטל בימין, מעביר לשמאל את הנטלה, את הכלי הזה, ואז הוא מחזיק בשמאל, ושופך על יד ימין עד הפרק, כאן. לא חצי, עד כאן. אחר כך הוא מעביר לצד השני, ושופך עד כאן, עד כאן, שנכנס בכל האצבעות. אם זה חורף, לפעמים נהיה בועות. אז הוא עושה אחרי הנטילה ככה, שיגיעו המים לכל מקום, מגביה את הידיים בגובה הפנים, ידיים מוכנסות פנימה, ומברך, ברוך אתה השם אלוקנו מלך, כמו שאמרנו, כן, אלוקנו מלך עוד השם, שקדישנו במצוותיו וציוונו, על נטילת ידיים, ראשי תיבות עני. אם הוא מקיים מצווה, לא יהיה עני. אם הוא מקיים המצווה כתוקנה, לא יהיה עני. וינטלם וינסם. גמר את זה, אחרי זה הוא מנגב היטב היטב, אז ניגש לפצוע על הפת. מי שמזלזל בנטילת ידיים, יש כאלה לוקחים את הנטלה, שפריץ פה, שפריץ שם, לוקחים את זה בדרך ל... כבר הוא עושה ככה, שלום. זה נעקר מן העולם. כבר יש לך מצווה, כבר החזקת נטלה, כבר הידיים פה. מה הבעיה לדקדק שזה יגיע עד כאן? ועוד פעם שיגיע עד כאן, מה הבעיה? למה לזלזל? למה לעשות בזלזול? מצווה כל כך קלה ואדם זלזל. אז התורה אומרת לנו, עשה מצוות לשם בוראן. הבורא ציווה אותך, תעשה את זה כראוי. אתם רואים? יש חתונה. אז לוקח החזן, או שלוקח הרב, או שזה. ברוך אתה מונאי, אלוקנו מלך העולם. מה קרה פה? אתה יודע לברך ככה, ובבית, מציל לחם מן הארץ, מציל לחם מן הארץ. למה? למה? כי אין קהל? אבל אם אחד יבוא לחתונה ויגיד ככה, ברוך אתה השם, נקרב כל חלב שקטן שם, כולם הסתכלו על המשתוממים, מי זה, מאיפה הבאתם אותו? כי לכולם ברור איך צריך לברך, אבל זה בחתונה. בשבע ברכות, איך כל אחד לוקח, משתדל לסלסל, וזה וזה וזה. בבית, בבית, בבית יש לך זמן, הפוך, הקהל לא לוחץ. אין קהל. אתה יכול לסלסל כמה שאתה רוצה. אפילו להקליט.